בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נלמד קצת על חיי התורה, על תורה, על לימוד התורה. אנחנו אומרים בתפילה, תפילת ערבית, בברכות קריאת שמע, כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. כמה אנשים יכולים להגיד שמה שהם אומרים הם מקיימים? הם חיינו, אורך ימינו, בהם נהגה יומם ולילה. הגיע אליי פעם בחור ישיבה אחד מסכן, כשחילקו את הדעת, הוא לא היה בתור. גם לא כשחילקו את השכל. הוא אומר לי, כי הם חיינו, אבל לא בשבילנו. לא יכול. לא בשבילנו ללמוד תורה. אז מה אתה כל יום מברך ברכה לבטלה? אתה אומר, ובהם נהגה יומם ולילה. שזה הציווי שהקדוש ברוך הוא אמר ליהושע, פרק א', הציווי האלוקי הראשון, והגית בו, יומם ולילה. אז אנחנו אומרים, ובהם נהגה יומם ולילה. איך אתה נהגה? איך נהגה יומם ולילה? אם אתה לא פתחת היום ספר, לא פתחת אתמול ספר, מחר, אתה לא חושב לפתוח ספר. אבל יש כאלה אנשים, לא לפני 2000 שנה, גם בדורות האחרונים, שכן היה להם את הנקודה הזאת, של כי הם חיינו ואורך ימינו, בהם נהגה יומם ולילה. אחד הסיפורים המדהימים, היה על מרן הרב אלישיב. מרן הרב אלישיב, כל החיים שלו היו חתיכת תורה, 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 ללא הפסקה. הוא לא היה לומד בבית, כי בבית היה את ה... לא היה להם בית גדול. היה את הרבנית, את הילדים, אנשים היו מגיעים לבקר, אז פשוט היה הולך לבית מדרש, שנקרא אוהל שרה, שמה, במאה שערים. יושב נועל מהבוקר עד הצהריים, לא פותח לאף אחד. כל בן אדם שהיה מגיע לבית של הרב אלישיב, הרבנית הייתה אומרת, אין, הרב לא נמצא, הלך ללמוד. כשהיו אומרים לה, זה פיקוח נפש, פיקוח נפש. היא אומרת, אני מצטערת, פיקוח נפש, פיקוח נפש, אבל הרב הוא לא נמצא. איפה הוא נמצא? באוהל שרה. אם זה באמת פיקוח נפש, לך תדפוק על הדלת, אולי הוא יפתח לך. אבל לא נראה לי שהוא יפתח לך, הרב לא שומע. טוב. אחד הימים הגיע יהודי, שהשם ירחם היה חייב לעבור ניתוח מסובך. מצב קשה מאוד, והרופאים חיכו להכרעה. הוא אמר שהוא לא נכנס לניתוח עד שלא יהיה לו הוראה וברכה מהרב אלישיב. הלך לבית, הרב אלישיב לומד, באוהל שרה. הוא התחיל לבכות, אמר לרבנית, רבנית, זה פיקוח נפש, אני חייב את הרב. אמרה לו, תלך לאוהל שרה, אבל אין סיכוי שהוא יבוא. טוב. הגיע לאוהל שרה בגלל המצב הנחוץ, הרופאים מחכים, כולם מחכים למוצא הרב. הגיע לאוהל שרה, עלה, טיפס, הגיע לחלון. הכניס את הראש בחלון והתחיל לצעוק לרב. רב, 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 רבי, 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 אני צריך ממך עזרה. רגע אחד, תפסיק, רבי, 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 רבי. צועק, צועק, צועק. הרב לא שומע. התחיל לדפוק על החלון. פאף, פאף, פאף. כמעט שבת החלון. אנשים הגיעו אליו, מה אתה דופק פה באמצע היום? מה זה הצחוק? מה, אני צריך לצער רבי ישיב דחוף. היא הרעש המולה והרב אלישיב לא זז ממקום. פיקוח נפש, פיקוח נפש, פיקוח נפש, רבי, רבי, תתייחס אליי, רבי, רק דקה, רבי. הרב לא התייחס. באותו ערב, כשהגיע הזמן קבלת קהל, הוא הרגיש צורך לבוא ולהתנצל, שהוא התנהג כמו משוגע. אז כן, אל תדון את חברך, אתה תגיע למקומו, אבל הוא התנהג בצורה לא יפה, דפק, צעק. אז הוא בא וביקש מהרב, רבי, סליחה, אני זה שהפרעתי לרב היום. פתאום הרב אלישיב מרים את הראש שלו, מסתכל עליו, לא בכעס, אבל עם עיניים מלאות כאב וצער. שואל אותו, זה היית אתה? הייסורים שלך
עינו אותי. למה? האם אני רופא? אני נהג אמבולנס? אתה בא אליי פיקוח נפש, פיקוח נפש, תלך לאמבולנס, מה אתה רוצה ממני? אתה עושה לי איסורים. ואז אמר לו הרב ישב, משפט שנחקק בדמו של אותו חולה, שהוא מתמצת את כל הרב אלישיב, את כל המאה ושתיים שנות תורה שלו. אני נהיה חולה כשאני נאלץ להפסיק באמצע הלימוד, וכי איסורי ביטול התורה שלי הם לא פיקוח נפש? אתה צועק לי, פיקוח נפש, פיקוח נפש. ושאני צריך לסגור את הגמרא, אתה לא מרחם עליי, אנחנו אומרים כי הם חיינו ואורך ימינו. אותו בן אדם ידע שכנראה מהניתוח הוא לא יקום. אם אתה הפרעת על החיים של הרב אלישיב, כנראה משמיים יקחו לך את החיים. אין מה לעשות. כולו היה מזוזע. הרב אלישיב ראה שהוא הצליח לזעזע אותו. הוא חייך, התקרב אליו וחיבק אותו. הרב אלישיב היה איש קר, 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 רק תורה, לא עניין אותו, לא. חיבק את כתפיו ואמר לו, שיהיו חיים של שמחה וברכה והצלחה לשנינו. אני אתפלל עליכם. אבל שגם לי יהיו חיים של טובים. פירושו, בלי הפרעות. אני זוכר, כשמרן הרב עובדיה היה חי, זכר צדיק לברכה, הגיע אליו אז סגן ראש הממשלה. אז היה השר אלי ישי. בימי בין הזמנים אמרו לרב, הרב, מה אני יכול לבוא ולשמח את הרב, לדאוג לרב, למנוחה של הרב? הרב היה מאוד חולה, היה לו סכרת, היה לו בלב, היה לו הרבה הרבה דברים. אמרו, אולי ניקח את הרב לאיזה נופש, לאיזה דאצ'ה, לאיזה משהו בבין הזמנים. אנחנו נארגן את הכל, כי לקחת את הרב זה היה סיפור סיפור. כי הוא לא הולך בלי הספרים שלו. סיפר לי יהודי שהמשפחה שלו היו מחותנים של המשפחה של הרב, והרב עובדיה הזמינו אותו לשבת חתן. שבת חתן. הרב אמר להם, אני לא יכול לעזוב את הספרים שלי. לא יכול לעזוב את הספרים. אמרו לו, הרב, ניקח לך את הספרים, מה הבעיה? מה שאתה מעיין בשבת, ניקח לך. אמר להם, בסדר, טוב. הלך ועשה הרמה של 100 ספרים. אמרו לו, הרב, כל זה אתה מעיין בשבת? אמר להם, כן, הכל. מזוודות, מלאות ספרים, מלאות ספרים לקחו שם למלון, כל השבת, הוא עיין בכל 100 ספרים. אותו מערך אמר, עיין והכל, בדקתי. הוא אומר, בדקתי שלא הבאנו אף ספר. כל 100 ספרים. אז לקחת את הרב לנופש, זה היה סיפור. פעם אחת לקחו את הרב לנופש כמה ימים באיזה בית מלון. הוא קיבל אז, מאז שהוא נהיה דיין, לפני שהתפרסם כגדול הדור, איזה נופש מטעם המדינה. עובד מדינה זה דיין. 3 ימים נופש. הגיע לבית מלון, אחרי שעתיים הוא אומר, חוזרים הביתה. הוא לא הרב, רק עכשיו הגענו, ממש 3 ימים יש לנו. אמר להם, אני החיים שלי זה הספרים, אני לא יכול, אין פה ספרים, לא יכול. חוזרים הביתה, מי שרוצה שישאר, אני חוזר הביתה. זה כי הם חיינו ואורך ימינו. ובהם נהגה יומם ולילה. ואז שפעם הרב דוד יוסף ראה את אבא שלו עייף מאוד. שאל אותו, אבא, מה קרה? למה? אמר לו, כבר כמה ימים לא ישנתי, כי הייתי עסוק בתשובה. עכשיו סיימתי אותה, ברוך השם. אמר לו, אבא, למה לא ישנת? אמר לו, שכחתי לישון. שכחת לישון? למה, אתה צריך לזכור שאתה צריך ללכת לישון? אדם יושן, יושן, נרדם. אמר לו, שכחתי לישון. בדרך כלל אדם שוכח לקום. לישון הפעם הוא לא שוכח. יושן, יושן, בידור. היה פעם איזה ישנוני אחד. היה יושן כל יום 15 שעות. הגיע אליו איזה חבר שלו, אמר, תגידי, אתה משוגע? כמה אתה יושן? אתה יושן 15 שעות ביממה? מה נשאר לך ביממה? קושי 9 שעות.
אומר לו, אתה לא מבין, אני לא יושן הרבה. אומר לו, מה, 15 שעות זה לא הרבה? אומר לו, לא, אני יושן לאט. אני לא יושן הרבה. יושן לאט, לוקח לי 15 שעות. זה תירוץ של עצלנים. זה תירוץ של עצלנים. אז אולי תתעורר לאט? לא, להתעורר מספיק לו 9 שעות. אולי תחיה את החיים שלך לאט ותישן פחות? לא. לכן הרבנים הגדולים, כשהיו מדברים איתם על תורה, על קיים חיינו ואורך ימינו, בהם נהגי יומם ולילה, הם חיו ככה. החזון איש פעם אמר איזה משפט מדהים ומבהיל. מיום שמלאו לי 18 שנה, אומר מגיל 18, למדתי תורה מתוך איסורים עצומים. למה? הוא אומר, כי הם חיינו ואורך ימינו. אין כזה דבר שבשעה שיש כאבים, שיש דברים, יאללה, עכשיו הולכים לנוח. ראיתי היום תשובה של הבית שלמה. בשוט בית שלמה. בחלק אור החיים, סימן עין ח'. הוא דן שם באחד מהסוגיות המורכבות, גם לגבי אומן קונה בשבח כלי, כל מיני סוגיות שמורכבות בעמק ההלכה. מעריך, כותב. לקראת סוף התשובה שהוא גומר לכתוב, הוא כותב, אני מצטער שאני לא יכול כל כך הרבה לכתוב. שאני לא יכול כל כך הרבה להעמיק, כי יש לי כאב שיניים נורא ואני לא יכול יותר. ואולי היה לפני 2000 שנה. הבית שלמה היה רבי שלמה בן רבי יעקב דרימר. הוא נולד בנדבורנה שבגליציה בסביבות שנת תקוף סמך. לפני 220 שנה. הוא היה אחד מהחסידים של רבי ישראל מרוז'ין. אדם עם כאב שיניים כותב לך תשובה כזאת שצריך לשבור את השיניים כדי להבין מה התשובה הזאת. זה כי הם חיינו ואורך ימינו, אז במילא הרבה יותר קל ובהם נהגי יומם ולילה. לכן כל זמן שהאדם לא מבין מה זה ערך של התורה, כל זמן שהאדם לא מתחבר לתורה, אז הוא מחפש יותר את החיים הקלים של התענוגות. הוא לא מבין שכשאדם לומד תורה הוא מתחלף ומשתנה להיות מציאות אחרת, כמו שהחזון איש כותב באיגרת א', בחלק א', איגרת ג'. האיש הזוכה לידיעת התורה הוא הולך בין אנשים ונדמה כבני אדם, אבל באמת הוא מלאך. הדר עם בני תמותה וחי חיי אצילות, מרומם על כל תהילה. אומר האדם שיודע הוא חי חיי אצילות. מה זה חיי אצילות? לא מהעולם הזה, חיים גבוהים. זה המחשבה, חי חיי אצילות. הנקודה הזאת, כל אברך, כל תלמיד חכם, כל ירא שמיים, כל בחור ישיבה, צריך לדעת את החי חיי אצילות.
צריך לדעת את המצב הזה. וכל זמן שהאדם לא יבין ולא ישקע, לפחות בפירוש של המילים שקיים חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, אז יהיה לו את כל ההפרעות כדי שהוא לא יצליח להגות יומם ולילה. אבל אם האדם יבין שזה המטרה שלו בחיים, בשביל מטרה כזאת היא באים ועמלים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה לעמול בתורה יומם ולילה, אמן כדי רצון.